מה כל חברים, היום ללכת לנשקים בסתם, יש לך רבות מלא דברים טורפים, עולה ממש כיפית ולא לא, פשוט, אני זוכר מה קרה פעם קודם שצמחתנו. מקווה שיבואו לכאן הרבה אנשים. אין לי כוח עכשיו להשדרדל שיורה ולא פוגע. לא, יש לי חשבתי שאני צריכה לצאת, כי סתם החיים של עצמי כלום. הבן אדם הזה עומד למות. לא מת. וזה למה אני... מלא, חושב שזה היית אתה. שאתה כאילו היית החבר שלו. עופר בוא אליי. אופיר. יש לי עוד אחד. למטה, אני שומר לך אותו, קח אותו. איזה דמוני. נראה לי הוא כבר ויתר, כי אני רוצה לצאת. אני כמעט שמשחקים בעונה הזאת. אנשים נעדים כאן בקצב מהר. תראה, על בדוח של 78, אני יודע בתוך שנייה, נכון. 27. אוקיי. ננס למים, אני מביאים לך... יאללה, מוכן בוא נגיד. אני סמים לחוד. יש לך אבות של סטארוורס. אולי נשקים... אני שם. מה אתה? בוא. נו, כנס כבר. יאללה, לך ליריעות. היום נכנס ליריעות. לא, שום, איך עושים במקום שאתה סימנת למקום. הנה, חללית. פגוע מלא. אבל אני פשוט... איזה כאילו. וואו, הבן אדם גם שם שהיה, נפל באמת פלטה. וואו. זה הקיל יפה. אני יודע, אבל תכל'ס זה בגלל שהרקתי בן אדם אחד, אז היה שם ירד, הנה. אבל ראית את הירד, נכון? הנה, אתה רואה, ירד. וזה כאילו שבדיוק נבנה, זה משהו.
ויש כאן אנשים. מן הסתם. איש אחד ינסה לשים לנו משחקים. אוי, גם הרגו אותי, הבן אדם הזה היה לו שוטגן ולי לא. אוקיי, יש כאן בן אדם. נו באמת, הוא מפנש אותי, איזה מעצבן. רק את הבן אדם שהיה שם? לא כזה, אבל אתה צריך לסגוע מרחוק כי יש לו שוטגן. הנה! כן, אבל... צלוף ברכב, לא. צלוף בתוך הרכב. לא, לא. יצלוף לו ברגע. האיש מאחורי קיר כזה. עופר הספרים עושים. כזה. זה לא חייב. יש שם איש? כן, יש שם. איך שאתה לוקח את הקארד שלי, אתה עפת משם. עפת. עופר טוב. מה שאתה רוצה? הוא חלק של סבא. איפה? נראים אותך פה ואז יש שתי חרבות של סאווה. אבל איפה? הנה, אני אצלך בפס, רואה? לי אין את החרבות האלה במפה שלי, לא רואה. תראה. אופיר, תראה לי את המפה שלך במפה. תראה את המפה במפה. נו, איפה? תברח. אופיר, אני לא מפש אותך. אבל יש פה חרדת גדולה. ראיתי. אתה לא חרבות. בוא נברח לחרבות. אנשים כאן גם ינסו להגיע. יש 3 חרבות. בוא, אופיר, יש לי ספרינט אינסופי, בוא. יאללה, בוא מהר, לפני. יש רק חרב אחת כבר. יש 2 חרבות, יש חרב גדולה. איפה? אל בטוח, 2 חרבות. מעניין לי, תחת. זאת לבנים? אתה זוכר בוא לשמש את השני אותה. אוי, יש לי 3 מתקיפים. אני אשרוד את הזעם הזה. אחד. לא, לקחו אותה. אני אוהב אותו. להישאר ולהילחם או שלא? אני רגע, ראיתי תיבת אפיק, אני לוקח אותה. אל תדאג, גם יש את זה שעושה אותך יותר מהיר. וגם יש לי שוקווייב. השתמשתי בהם כדי לברוח. יש עוד קרב בדובה, של חשמל. לא רוצה, אני רוצה רק את האבנים. אפשר לפחות מתקיט. משטרה, אני לא אמחר בחיים.
אני לבינתיים אקח את הכחולה עד ש... מה אתה מעדיף, את הכחולה או את האדומה? נראה לי שכן. אתה בטוח? תזכירי בצד כולה. מושך את מעיפה אנשים. אתה בטוח? אבל אם יש חרב של לבנים... אוקיי. נו, תביא צבא! כן, אחד. אנחנו חשמל לנו את הרכב. חויה! מה לעשות? חיים שלך. מי שינסה נגדנו, חשמל אותו. לא, לקחו את אחרת. בוא נעזור לך, ניקח אותה. אפשר. לא. הנה, אתה מצליח. תשמור. אני יכולה... יאללה. נו. או. אני חושבת את ה... אם יש כמה דברים שבחר לבוא עליי, אני נלחם נגד כל בן אדם שבחר בנגד. זה בוגה, אני נלחם איתו. ככה. לא לשם, למיני סינמין. אתה יודע איפה זה סינמין? בוא נפוצץ את זה, תביא לנו. אני אפוצץ את זה. באמת. פוצצת את זה עם הרכב. יש כאן אנשים. וואי, אבל לא צריך להיות עם נובי. אחי, אני מאחוריך, תזלזל בי עוד פעם. וואי, זה בן אדם נוב. איך שלך? שלי? איפה? היי, הם לא היו חברים בכלל. נכון. בוא נבוא אותו. בוא. לא, הנה, עוד איש. בחייאת, הוא ריכס את הצורה. הוא מת? אוקיי, מה? סורדים. יאללה ביי, זה הסרטון שלנו.